כל ההיררכיות בין אנשים חופשיים לעבדים, בין שחורים ללבנים, בין עשירים לבין עניים, הן היררכיות מדומיינות. מה זאת אומרת? ההבדלים בין בני אדם ששייכים לקבוצה אחת או שייכים לקבוצה שנייה, קיימים ברובם אך ורק בדמיון האנושי. מי שבאמת מאמין בכל ליבו בהיררכיה מסוימת, נניח בין חופשיים לעבדים או שחורים ללבנים או עשירים ועניים, לא יסכים לזה. מי שבאמת מאמין בהיררכיה יגיד מה פתאום, זה לא קיים בדמיון האנושי, זה היררכיה אמיתית, אבסולוטית, טבעית, היא לא תלויה במה שאנשים אומרים ומדמיינים, אלא היא משקפת את הסדר של היקום, את הסדר של הקוסמוס. גם אצל חמורבי, גם אצל במקרא, וגם בהרבה מערכות משפטיות אחרות בהיסטוריה, עבדות נתפסה בתור חלק מהסדר הטבעי שהאל האחד והיחיד, או האלים הרבים, קבעו, ולא בני אדם יצרו את זה, ובני אדם גם לכן לא יכולים לבטל את זה. במשך מאות ואלפי שנים, שוב, זה נוצר בהתחלה מאיזשהו אירוע היסטורי, אבל אז זה מתקבע בתוך כל מיני חוקים, בתוך כל מיני סטיגמות, בתוך כל מיני תפיסות רעיוניות על מה יפה ומה מכוער, מה טהור ומה טמא. ובאופן הזה, באמת, חלוקה דמיונית לחלוטין, חסרת שחר, שנוצרה על ידי אירוע היסטורי מקורי, הופכת להיות מציאות חברתית, פוליטית, כלכלית, מאוד נוקשה למאות ולאלפי שנים. וזאת אחת הסיבות, אולי הבסיסיות ביותר, החשובות ביותר, לצורך לדעת היסטורית. אילו החלוקות החברתיות בתוך חברות אנושיות שונות, נגיד בין שחורים ללבנים בארצות הברית, בין ברעמינים לשובות בהודו, בין אשכנזים לספרדים בישראל, אילו החלוקות האלה היו מבוססות על איזשהו הבדלים אובייקטיביים, טבעיים, לא היה צריך לדעת היסטוריה. היה מספיק לדעת באמת ביולוגית. אבל הרוב המכריע של החלוקות האלה הם באמת בסך הכל התקבעות של אירועים היסטוריים מקריים, וזאת אחת הסיבות החשובות ביותר לדעת היסטוריה. להבין איך, למה הדברים נראים כמו שהם היום. זה להבין שזה לא טבעי, זה לא ברור מאליו, זה לא נובע מאיזושהי מציאות אבסולוטית. אז חברות אנושיות שונות אימצו כל אחת היררכיות מדומיינות שונות. חלק נטפלו לסיפור של צבע עור, חלק נטפלו לסיפור של קסטות, חלק נטפלו לסיפור של מוצא אתני, של דת, של שפה. אבל הייתה חלוקה אחת, שכל החברות האנושיות, בלי יוצאת מן הכלל, אימצו אותה, ושהיא החלוקה ההיררכית החשובה ביותר בהיסטוריה האנושית והאוניברסלית ביותר, וזאת היא החלוקה או ההיררכיה בין גברים לבין נשים. אבל אין יוצא מן הכלל לסיפור של החלוקה לגברים ונשים. כל החברות הידועות למחקר, בלי יוצא מן הכלל, חילקו את בני האדם לגברים ונשים, ולהוציא מספר מאוד מאוד קטן של יוצאים מן הכלל, כל החברות, לפחות מאז המהפכה החקלאית, נתנו עדיפות ברורה וחד משמעית לגברים על פני נשים.